מאות אנשים בגינת לוינסקי, לכל אחד מהם סיפור חיים, כל אחד מהם ניצול, גם כאן הם נרדפים. לא הורגים אותם בנשק, אלא לאט לאט, בהתעלמות. את הטקסט הזה כתבה המשוררת עוז רוטברט, מתנדבת מרכזית במרק לוינסקי. קבוצת מרק לוינסקי פועלת בעזרת דף פייסבוק, הקורא מדי יום לבני אדם לעשות מעשה עבור בני אדם אחרים, להכין אוכל בסירים ביתיים, לבוא לגינת לוינסקי כדי לדאוג לארוחה חמה ומסביעה ל-700 פליטים ומבקשי מקלט מסודן ואריתריאה, החיים בגינה או בסביבותיה, ולרובם זאת תהיה הארוחה היחידה שיוכלו באותו יום. הכל התחיל בשלט שנסעתי בהפגנה נגד אישור חוק המסתננים שעבר בכנסת ובאישור בניית המגה כלא לפליטים בדרום. מסתננת תקרא לסבתא שלך, זה מה שהיה כתוב על השלט. את ההפגנה הספונטנית הזו יצר ויזם הצייר יגאל שטיין. שם נפגשנו, הכרנו והתחלנו לדבר על הדרכים לפעול נגד החקיקה הגזענית ונגד הגזענות הנמצאת בתוכנו. לשנינו עלו מראות מסיפורי השואה שעליהם גדלנו. החלטנו לפעול מיד ולספק אוכל, ביגוד ומחסה לפליטים מתוך תחושה של דחיפות וכוונה לדאוג לדברים הבסיסיים ביותר לקיום האנושי ולכבודם כבני אדם. למדנו לדעת שחלק מהפליטים המגיעים לישראל כשהם נסים מחבל דרפור שבסודן, שם מתבצע רצח עם כבר עשור. למדנו לדעת שחלק גדול מהפליטים מגיעים לכאן מתוך אמונה חזקה שישראל כמדינה דמוקרטית תשמור ותגן על זכויות האדם שלהם. כמה כואב לשמוע אותם מספרים זאת ואת שחוו לכאן בדרך. לאחר שירדו מהאוטובוס שהביא אותם מהכלא מהדרום, ישירות לגינה, בחורף קשה, בחולצה קצרה וקפקפים, וזה כל רכושם. כמה כאב יש בבקשה לעזרה רפואית בסיסית, כשהם קודחים מחום, פצועים וללא מחסה, וכמה מכאיבה ומקוממת ההגדרה מסתננים במקום פליטים, מחפשי עבודה במקום מבקשי מקלט. הפתרון המחריד של בניית מחנה הריכוז בנגב במקום דיון בבקשות המקלט של הפליטים הוא פתרון השולל כל זכויות אדם ואין בו טיפה של אנושיות בסיסית. ההתאמרות היומיומית מצד הרשויות בפליטים במקום להושיט יד לעזרה, כל אלה הם חלק מתעודת העניות של כולנו. בישראל 2012 יש בני אדם, פליטים, רעבים ופצועים, משוללי כל זכויות ומעמד, אשר המקום היחידי המשמש להם טבור הוא גינת לוינסקי. רובנו כאן פליטים, או בני פליטים, או נכדי פליטים. לכולנו יש חלק בפליטות ושלילת חירות של עם אחר, העם הפלסטיני. ויש גבול להתייחסות הבלתי אנושית הזו השוללת במתכוון את כבוד האדם וחירותו.